قرن ويوم لو تلين نبلتو على عص كي قبور تقبرنو ويوم هو تلين توتو على عص ما قالوا أسول أشئر أوتو بلو قبورة لو ملينين لو عبر على بليلة حياب إن الله دي ورأيته لو تلين نبلتو على عص كي قبور تقبرنو بيوم هو תראו מה אומר הזהר, הזהר הקדוש, אמר רבי יהודה. מאחה נשמע דבטר דנפקה נפשה מן גופה, מכפן אנחנו מבינים שכאשר הנפש יוצאת מן הגוף, משתער גופה בלא הרוחה, אסור למשבח לב בלא קבורתה, נשאר הגוף בלא הרוח, אסור להשאיר את הגוף הזה בלא קבורה. דכתיב, לא תלין נבלתו ברין דמיטה דשתהה 24 שעות ברגע שהמת משתהה 24 שעות כלומר עובר עליו יום ולילה זה הרעיון וזה בלי קבורה מה עושה? שימו לב מה הלשון שלו יאיב חלישותה בשייפוי דרתיחה כלומר, הוא גורם למצב שהמת הזה שנשתהה, הוא גורם שמעכב מעשה הקדוש ברוך הוא מלהיעשות. עוד פעם. ברגע שהרוח יוצאת מהנפש, לומד רבי יהודה, שעל ידי זה, ברגע הזה, מיד לוקחים את אותו הגוף וקוברים אותו, לא מלינים. למה אם עוברים עליו 24 שעות, דיינו לילה ויום, יוצא מצב שהוא משהה. בגלל שעיכבו אותו, הם משהים על ידי העיכוב הזה את מעשה הקדוש ברוך. מה הוא? מה העניין? אומר הזוהר הקדוש, מעכב עביד איתן לחוד שווה לכל מיני עבד. מה שרוצה הקדוש ברוך הוא לעשות, אתה גורם אותו אחד שלא קוברים אותו, מלעשות. ואפשר, דקודשה ברוך הוא גזר עליה בגין למיתה בגלגולה אחרא, מיד באו יומה. ואפשר לאותה בלן. כלומר, ברגע שהוא מת והנפש יצאה מהגוף, יש מצב שעל ידי שקוברים אותו, אם לא קוברים, מה שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות זה מעכב. עכשיו, אם קוברים, למה חשוב לקבור אותו? לטובתו. לא מחפשים טובת אחרים. היו מקרים, אני היה לי פעם מקרה, השם ירחם, ואמרו, אחי בצרפת יבוא אולי מחרתיים. מה? אני אמרתי להם את דעתי, והלכתי, ונגמר העניין. וקברו אותו ברוך השם באותו היום, בסופו של דבר. לא חיכו. כי מה מחפשים? את טובתו של זה שבצרפת, כדי שמחר יגיד, אני הייתי, עשיתי השתדלות ובאתי. צריך לחפש את טובתו של הנפטר. אומר הזוהר, מעכב מעשה הקדוש ברוך הוא מלעשות, למה? ואפשר שהקדוש ברוך הוא גזר עליו למען יבוא בגלגול אחר, מיד באותו היום. וזה לטובתו. עכשיו אתה לא קובר אותו, אתה מעכב את מעשה הקדוש ברוך הוא. וכל זימנה דלה התקבר גופה לעלת נשמתה כמי חודשה בלו. כל זמן שהגוף לא נקבר, הנשמה לא מצליחה להגיע לכור מחצבתה. פעם למדנו אם אתם זוכרים, הנשמות איפה נמצאות? מתחת כיסא הכבוד. יש איזה גוף שנולד, מוציא אותו בורא עולם, את הנשמה, אומר, לך אבני תיכנסי שמה, לך, לנשמה. ברעת, ככה תשארי זכה וברעת. נכון? עכשיו, הנשמה הזאת לא יכולה לחזור לקדוש ברוך הוא. למה? כי הגוף הזה עדיין לא נקבר ולא יכול לחזור בגוף שני. למה? ולא יכלה למהווה בגוף האחרה וגלגולת הנינה. אי אפשר. ועוד גלגול נוסף, היא לא יכולה להיות כל עוד הגוף לא נקבר. ולכן לא תלין נבלתו כעבור תקברנו ביום ההוא. ומכאן לומדים גם שלא מלינים. למשל בירושלים זה ודאי, זה פשוט. היום ברוך השם יש הרבה מקומות, גם פה אצלנו
כאן ברמלה, גם פה כבר כמה שנים עושים את ההשתדלות בדבר הזה, ויש צוות שאם נגיד צריך, עושים את זה בלילה ולא מלינים. למה? למדנו. כי כל עוד הגוף הזה לא נקבר, הנשמה לא יכולה לבוא לפני הקדוש ברוך הוא.